מירי גרינברג, בת 21, מכרמיאל. השתחררתי מהצבא לפני חצי שנה. עכשיו אני עובדת במשרד לעורכי דין, אני מזכירה שמה. וכרגע משתתפת במלכות היופי. כל העולם הוא כולו שלך, ומה שאתה רוצה בעולמך עשה. וזה אומר שנולדנו לתוך העולם וקיבלנו במתנת החיים. ומה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו צריכים לעשות. כאילו, כמובן, עד גבולותיו. מלכת יופי עבורי זה חלום ילדות שבדרך להתגשם. חוויה שאני ממש רציתי ורוצה לחוות. בתור ילדה הייתי אוהבת להיפצע הרבה. הייתי אוהבת את כל המשחקי אקשנים בחברים, ובסוף איכשהו הייתי מגיעה או עם שבר או ישר לבית חולים. להיות תרופת שיניים, אבל זה השתנה לי בשנים. אני כבר לא רוצה להיות תרופת שיניים. הרגע הכי משמעותי בחיים שלי זה גם קשור לפציעה. עברתי 8 ניתוחים בריאות, וזה היה מאוד משמעותי עבורי. היה לי משהו שקשור יותר לטייסים, עדיין לא יודעים איך זה הגיע אליי. כרגע זה מאחוריי, זה גם לא יכול לחזור, ברוך השם אני בריאה. טוב, אני בן אדם מאוד עייף. אני נרדמת בכל מקום, בכל מצב. עוד לא התחלתי מזה, אבל אני מאמינה שזה יקרה הרבה בזמן התחרות.